את משק האנרגיה של מדינת ישראל. גם ככה יש לנו גז בים, יש לנו יכולת להיות מעצמה גדולה מאוד. הצפי של ההכנסות רק מהגז לעשור הקרוב זה כמעט 300 מיליארד שקל. אתם זוכרים שהיו ויכוחים על זה? אתה זוכר? אתה זוכר, אדוני? 300 מיליארד שקל. זה יהרוס את כלכלת ישראל. טוב, זה לא הרס את כלכלת ישראל, זה בונה את כלכלת ישראל, יחד עם אפיקי אנרגיה ומתקני אנרגיה אחרים שאנחנו בונים, שרק על חלק מהם תשמעו בהמשך, אבל זה מספיק חזק. אז תודה לכם על העבודה הנהדרת, לכולכם, ואנחנו ממשיכים. תודה רבה. אני מודיע לכם, לא יהיה חמאס, לא יהיה חמאסטן, לא חוזרים לזה, הדבר הזה נגמר. אנחנו נשחרר את כל חטופינו ואנחנו נכריע את החמאס. לא יהיה, לא יהיה. לא באמת, איך אפשר להגיד את זה? זה שתי מטרות נוגדות, איזה שטויות, איזה שטויות. זה עובד ביחד, אנחנו נשלים את זה ביחד, בניגוד למה שאומרים, לא יכול, אי אפשר לעקור, אי אפשר אנחנו נחסל אותם עד יסוד. ההזדמנויות שלנו ענקיות. אנחנו לא הולכים לפספס אותם, לא נחטיא אותם, לא נפסיד אותם, לא נחמיץ את הדבר הזה. כוח אחד יורד, כוח שני עולה. כן, אני יודע שמישהו אחר חשב שהכוח שלו יעלה, אבל זה קצת השתנה. הכוח שעלה זה מדינת ישראל, וזה לא דבר שנשאר ללא עשייה. יש כאן הזדמנות ענקית, גם להכריע את אויבינו וגם להבטיח את עתידנו. הכלכלי, הלאומי, הבינלאומי והאנרגטי. אנחנו נחבר את אסיה ואת כל המזרח התיכון, את חצי האי ערב, עם מקורות האנרגיה העצומים שלו למערב. וזה עומד לקרות. בעזרת השם, בעזרת החברים שנמצאים כאן יחד איתנו, ובעזרתכם, יש לנו הרבה מה לעשות כדי להבטיח שגשוג ופריחה מעבר למה שאנחנו יכולים לתאר. ואני רוצה להגיד לכם שאני גם מודה לכם. אתם סיפקתם לכל בית בישראל ולכל מפעל בישראל ולכל תשתית בישראל את האנרגיה הדרושה, וכשהייתה פגיעה נחלצתם, תיקנתם והמשכנו יחד. אנחנו נמשיך יחד, ביחד נעשה, בעזרת השם, ביחד נצליח. תודה רבה לכם. תודה רבה. אנחנו מקבלים זה שלכם.